אז בואי נדבר על כסף. מה זה כסף בשבילך? וואו, ככה אני פותחת כל הרצאה שלי. בכל הרצאה אני שואלת אנשים, מה זה כסף? ואז אמרו לי, כסף זה ביטחון, זה אמצעי, זה אחריות, זה אשתי, זה הוצאות, זה כספומט. ואני אומרת שכסף הוא בסך הכל אנרגיה. כסף נכנס לחיינו כל חודש וכסף יוצא. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בסך הכל לנהל אותו. לקחת אחריות, להכיר את הנתונים, להבין איפה אני עומד, ולקחת אחריות ולנהל את הכסף. רוב האנשים לא יודעים לעשות את זה, כי אין חינוך פיננסי בישראל, ורוב האנשים מתגלגלים מחוב לחוב, מהלוואה להלוואה. וחוויתי את זה גם כמנהלת משאבי אנוש, שגם עובדים בכירים סיימו הלוואה אחת, ואז אמרו, וביקשו הלוואה אחרת. פעם אחת עשו שיפוצים בבית, ואז אמרו, ופעם אחרת ביקשו שילד בר מצווה ורוצים כסף לצאת איתו לחול. ואז אני אומרת, במקום לתת דגים, בואו נחלק חכות. נהדר. אז איזה חכות את נותנת? אני נותנת כלים מעשיים יישומיים להתנהלות נכונה עם כסף. לדוגמה. לדוגמה. קודם כל, בשיטה שאני עובדת, אני עושה מה שנקרא אינטק כלכלי. אני עושה קודם כל פגישת מיפוי, שבה המשפחה מבינה סוף סוף מה קורה לה בחשבון הבנק. ההכנסות שלה, ההוצאות שלה, הנכסים, החובות, הכל הם מקבלים דוח מאוד מאוד מסודר של מצבם הנוכחי. ותופתעי לגלות שאנשים לא יודעים. אני שואלת אנשים, מה ההכנסה שלכם? אני מרוויח ככה, אשתי מכניסה ככה. ואני אומרת, רגע, יש קצבת ילדים? אה, זה לא הכנסה? ברור. יש לך נכס, אתה מזכיר אותו? זו הכנסה, ברור. אה, יש לך גם קצבת נכות, זה גם הכנסה. זאת אומרת, אנשים לא באמת מבינים מה ההכנסות שלהם, ויותר מזה לא יודעים מה ההוצאות שלהם. זה מה שמסביר ש-80% מהאנשים במינוס, ו-52% במינוס כרוני. זאת אומרת שהוא כל השנים, כל הזמן במינוס. 52%. במינוס כרוני, שאין להם איזה פקם או פקם בלטה או משהו כזה שאפשר להתנהל איתו. והם כל הזמן במצב הישרדות כלכלית, וזה משהו שצריך להיעלם מן העולם.